חבר הכנסת דוד ביטן, יושב ראש הקואליציה, שלום לך. שלום. קודם כל, תגובה שלך לאירועים, אפילו להחלטה לא לאפשר לחברי כנסת יהודים וערבים לעלות להר הבית? החלטה טובה מאוד. כל דבר שיכול לעורר תסיסה לא צריך להיות. כן. במיוחד לא בתקופה הזאת. ו? לכן, ההחלטה היא טובה. מעבר לזה, האירועים האלה בעייתים מאוד מבחינתנו, גם בגלל ששותפים... באיזה מובן? שותפים להם ערביי ישראל, זה דבר שהוא מאוד מאוד בעייתי. כלומר שהם יתחילו עם מעשה טרור, יהיה לנו מאוד מאוד קשה לעצור את זה. ובמובן הזה, זה בעייתי, ואני מקווה שהדברים לא יחזרו על עצמם. לגבי ההגנה על המקומות הקדושים לכל הדתות, זה דבר צריך לעשות. מאוד התפלאתי שאנחנו ויתרנו על הדברים האלה בגלל לחץ ירדני. על מה זה הדברים האלה? על הבדיקה של מי שנכנס ואיך נכנס ומה, לא רק באמצעים טכנולוגיים או שבת, גם צריך לעשות צעדים מעשיים. נכון להיום, אנחנו יודעים שיכולים להתפוצץ מוסלמים גם כנגד מוסלמים. זה לא דבר, זה הדברים שצריכים לקחת אותם בחשבון. נכון, יש לחץ ירדני. מי היה צריך לקחת את זה בחשבון? לחץ הממשלה. ראש הממשלה בראש ובראשונה, לא? בסדר, אז לקחו דברים אחרים, כי עד היום לא היו פיגועים שם, לקחו את זה בחשבון. אבל הנה, תמיד יש מקרה ראשון, ולכן עכשיו לא צריך לוותר. שהוחלט עליו היה הצבת מצלמות, דיברנו על זה בשעתו, על הצבת המצלמות. והירדנים לא הסכימו, אבל לא הירדנים הסכימו ולא הוואח. דרך אגב, זה היה... יש פה איזון בין הצורך לביטחון לבין התסיסה בשטח שיוצרת בעיה גם כן. זאת אומרת, אני לא הייתי רוצה עוד פה במקום ראש הממשלה לקבל החלטות בעניין הזה, תאמין לי. אחת מהסיבות שבגינן לא הוצבו המצלמות, זה עוד פעם הפער, התחום האפור הזה, הכמה גוונים של אפור, של איפה נעצרת הריבונות המדינתית פיזית, ואיכן מתחילה זו הדתית, ובהקשר של מה שמצוין פה, דובר על מצבורי נשקר. כן, אבל קודם כל צריך להגן על אנשים שמגיעים לשם, על זה אין ויכוח. אני לא נגד. כולל תיירים. אני לא נגד, אבל אני אומר שכנראה לוואקף, ואני אומר את זה כאנדרסטייטמנט, כנראה לוואקף היו סיבות מספיק טובות שההר לא יצולם. עולם ויוקלט 24/7, אני חושב שבגלל זה גם יודעים. לא רק לגבי הביטחון, אלא לגבי דברים אחרים שעושים בשטח. של פעילות ארכיאולוגית. כן, נכון, נכון. יש בעיר העתיקה למעלה מ-400 מצלמות. בתוך ההר אין מצלמות מהסיבה הפשוטה, מתוך הכבוד. קשה ליצור ביטחון מלא. לא, מתוך הכבוד לפולחן המוסלמי, לא עושים מצלמות בתוך הר הבית. אבל הם לא עושים כבוד, אז למה שאתה תעשה? אז יכול להיות, יכול להיות. הירדנים, אגב, הם אלה שיזמו את הצבת המצלמות בתוך הר הבית, וזה ירד מכיוון שהשבאב אמרו, אנחנו לא נאפשר מצלמות שיצלמו אותנו, ואחרי זה יפלילו אותנו, אז לכן המצלמות נמצאים עדיין סגורים שם באיזשהו קונטיינר ולא באמת הופעלו. באמת, המצלמות הזה נרכשו והם נמצאו... הם לא נתנו, הם בסופו של דבר... עכשיו מדובר להציב תרנים עם מצלמות, זאת אומרת, ללכת בלי ולהרגיש עם. כן, אבל זה הרבה לא יעזור, תאמין, זה יעזור למודיעין, לא להרגנה... אם למישהו זה יעזור, זה כבר טוב. הפיזית המיידית, אני קורא לזה. טוב, אני מבינה שהגעתם לפשרה בעניין חוק ירושלים, והוא עבר היום פה אחד בוועדת שרים לענייני חקיקה. הפשרה הזאת הייתה משבוע שעבר, לא מהשבוע. זה נדחה, אבל פעם אחר פעם. על החוק של ה-80 חתימות. כן. זה עוקב בגלל פנייה של דגל התורה, לפי הסכם הקואליציוני, שצריכים לנהל דיון על העניין, והסיכום היה שזה ידחה בשבוע, ובשבוע אחרי זה כולם יסכימו. כלומר, זה עבר את ועדת שרים לענייני חקיקה, זה הולך להצבעה בכנסת? זה מגיע להצבעה מתי? ביום רביעי. יום רביעי הקרוב. למה הצעת החוק של ישראל כץ ושל יואב קיש לא נדונה היום? כי לא נעשה שום דיון לגבי העניין. זאת אומרת, אי אפשר להרגיש הצעת חוק, שהיא הצעת חוק שצריך באמת היא משמעותית, ולתת פטור מחובת הנחה ולהביא אותה ישר לדיון ועדת שרים. דברים, לא סתם אמרו 45 יום. צריכים לדון, צריכים להסתכל, מה ההשלכות, שום דבר לא נעשה, ומיד הביאו את זה לשולחן. לכן אנחנו עצרנו את זה. כן, וזה... עידון? ברור, אחרי הפגרה. בינתיים, יש משרדי ממשלה שמתנגדים להצעה, כי הם לא שאלו אותם, אז הם ישר מתנגדו. צריכים לשבת על זה, צריכים לנהל איזשהו דיון אמיתי בהצעות חוק. לא סתם מביאים הצעות חוק שקבל עמוד בעיתון. צריכים לנהל באמת דיונים רציניים על העניינים. יש לזה השלכות מדיניות, השלכות והשלכות אחרות. תובנות שלכם על הצעת החוק הזאת שבעצם מבקש להרחיב את ירושלים, שנקרא ירושלים רבתי, שתתחיל בגוש עציון, מעלה אדומים, ביתר עילית אמורה להיכלל בתוך... למה אתה מחייך?
ככה זה פותר את הבעיה של החלת הריבונות. שאלתי מישהו, מה יקרה באמת כל תושבי מזרח ירושלים ילכו לבחירות? המשמעות היא מאוד פשוטה. ראש ירושלים הוא יהיה מהמגזר הערבי, ואז יצטרכו לחשוב על... גם היום הם יכולים לבחור לראשות העירייה, והם לא עושים את זה. נכון, גם היום... צריך לחשוב מבעוד מועד, לא לחכות שזה יקרה. זהו, אז צריך לחשוב גם כן על הנקודה הזאת, ואז בסופו של דבר אני מעריך שמה שבצב כזה יקרה, אז יקחו אזורים מסוימים ויעשו אותם מועצות מקומיות כדי לפתור את הסוגיה הזאת. ככלל צריך לומר משהו על תושבי מזרח ירושלים. האופציה של העדפה, שאיפה הם רוצים לחיות, זה ברור תחת איזה שלטון הם רוצים לחיות. מה? ברור שתחת השלטון הישראלי, עם כל תחלואה, ועדיין אין שום שלטון מוסלמי. יש עוד בעיה, לא רק... הם שם, כל הזמן האוכלוסייה גדלה, כי הם מתערבבים עם האוכלוסייה הפלסטינית. אין שליטן... במקומות אחרים בירושלים זו שתהיה. מדוע? כי מכיוון חבר כנסת ביטן, הרי בתקופה שאנחנו מדברים על אתה, למשל ביוני 1967 היו כ-70 אלף איש בטריטוריה X, זה בדיוק הבעיה, מ-300 אלף ויהיו גם חצי מיליון כי הם רוצים לקיים יותר במדינת ישראל. אז השאלה אם הטריטוריה תורחב מעבר למה שקורה כרגע. פה הקטע החוקי הוא כן בעייתי, מכיוון שעל פי החוק תושב שהוא יגור באזור ברמאללה הוא יאבד את הזכויות שלו, לעומת זאת יהודי אזרח שיגור בבטן הוא לא יאבד את הזכויות שלו. לכן צריך לעשות דיון על ההצעה. ההצעה היא לא פשוטה, יש לה השלכות מדיניות. מה שבטוח שיש קונצנזוס, אז אי אפשר להגיש אותה ואחרי יומיים להביא אותה לדיון. שתושבי מזרח ירושלים רוצים לחיות תחת השלטון של מדינת ישראל. יש לכם איזשהם תובנות גם לגבי הצעת החוק שמבקשת לקבוע שרק ברוב של 80 חברי כנסת יהיה אפשר להעביר שטחים או לדון על שטחים עם ה... זה כבר באמת פוליטיקה. אני חושב שתובנותינו הפוליטיות בין הקואליציה לאופוזיציה... גם הצעת החוק הזאת היא לא כמו שאתם חושבים. צריך 80 ח"כים כדי לעשות, אבל 61 ח"כים כדי לשנות את הסעיף. זאת אומרת, אפשר קודם כל לשנות אותו, ואחר כך להחליט. הדבר לא כפי שאת חושבת. נתתם גם פתחי מילות בתוך הצעת החוק. לא, אני נתתי, החוק נותן, אני לא הגשתי את הצעת החוק. מי שניסח את החוק, עמי מיטב ואסף רגב, תודה רבה לשניכם בעניין הזה. ואתה אומר שזה לא עניין חשבונאי עם יואב קיש באשר להצעת החוק שלו. לא, בכלל לא, מה הקשר? זה גם ישראל כץ מורב, הוא חבר שלי. אנחנו, ברגע שמגיעים הצעת חוק, טעונה מאוד שצריך לנהל בדיון אמיתי, אי אפשר לבוא, להגיש אותה, ואחרי יומיים להביא אותה לוועדת שרים. שזה צריך לנהל דיון, גם בתוך הליכוד, גם מול ראש הממשלה, גם בתוך הקואליציה. זה לא יכול ללכת אחרת, ולכן הורדתי את הסעיף מסדר היום, על מנת שתנהל דיון, ואחרי הפגרה נביא את זה. אף אחד לא נגד החוק, אנחנו נגד התהליך. התהליך לא יכול להיות בצורה באופן הזאת. בוא נדבר עכשיו על החקירות שנוגעות באנשים המקורבים לראש הממשלה. כן. נדמה לי שזאת ההגדרה הנכונה, כי החקירות שנוגעות אליו אישית הם סיפור 1000 ו-2000, זה עניין אחר. אנחנו מדברים על פרשת הצוללות וספינות הקרב, ואנחנו מדברים גם על פרשת אלוביץ', אנשים מאוד מאוד קרובים לראש הממשלה נתניהו. אתה היית בין אלה שהתכנסו בלשכת נתניהו ביום חמישי? כן, אתם עושים עניין מהכינוס הזה, זה לא כינוס עד כדי כך שצריך לנער אותו ולדבר עליו. סך הכל מה שהיה, שערב לפני זה צלצלו לח"כים ושרים, חלקם לא רצו להופיע, חלקם אמרו שהם... מי לא רצה? לא משנה, חלקם אמרו שהם, שהם לא מספיק מוכנים מבחינה עובדתית או לטעון בעניין הזה, או משפטית או דברים מסוג זה, ולכן אני אמרתי לראש הממשלה שיש קושי, אני לא יכולתי להופיע, כי הבטחתי לערוץ 2, בגלל מוצא שבת שאני לא הופיע ברביעי וחמישי, ואז התכנסו, יותר היה שיחה בין כולם, להפרות ציור מוחות, נכון? להפרות אחד את השני. לא צריך לעשות עניין, זה דבר מקובל גם לעשות את זה. ואין לזה שום בעיה. אז חלק מהדברים שאמר ראש הממשלה במהלך הרעיון שלו בערוץ 20, הרעיון הלילי, הבן מוזר צריך לומר, למה מוזר? בגלל שהוא התראיין, מה? לא, בגלל הבמה שהוא בחר ובגלל השעה שהוא בחר. ואם היה בוחר את ערוץ הכנסת ויתן לך לראיין, לא היית מסכימה? אני הייתי מסכימה בהחלט לראיין אותו, ואפילו הייתי נותנת לו את מלוא הזמן להשיב את התשובות שלו. אני לא יודעת למה הוא חושב שלא היינו מאפשרים לו. אולי אתה יודע. לא, דווקא הוא שוקל להופיע גם בערוץ 2 עכשיו. אין שום בעיה, הוא יחזור מצרפת, הוא שוקל, הוא לא הקנית. בכל זאת ייתנו לו, הוא חושב שיתנו לו להשיב תשובות. הוא אין לו בעיה להשיב. זה מה שהוא אמר, הוא אמר לא נותנים בשום מקום. לא, זה לא שלא נותנים. הם מכוונים כל דבר באופן אחר. כל דבר שהוא אומר, הם יתחילו לפרש אותו אחרת. כל הרעיון זה לתת קודם כל למי שמתראיין לדבר. אוקיי? ואחר כך לפרש אותו. זה לא מה שקורה ברוב הרעיונות. אתה יודע מה, אני לא רוצה להעיד על אחרים, פה הייתי נותנת לו להשיב תשובות מלאות. אבל הוא שוקל להתראיין גם בערוץ 2.
טוב, שישקול גם להתראיין בערוץ הכנסת. למה לא? אני אמליץ. אוקיי, זה צריך לקרות די מהר אם אתה רוצה שזה יקרה. כן, זה תלוי בהמלצה שלך? לא. אני אמליץ, מה הבעיה? עד כמה הוא לחוץ? בכלל לא, תראה, אנחנו לא שלחוצים. אנחנו מסתכלים על הבליץ התקשורתי הזה, שמטרה שלו היא להשפיע על דעת הקהל. עכשיו, אנשים לא... באמת, אתה חושב שזה בליץ תקשורתי? כן. החקירות מתנהלות בכלי התקשורת? לא, החקירות לא. הדעת הקהל מתנהלת בכלי התקשורת. יש יחידה שנקראת להב 433. ושם מתנהלות החקירות, נגד אנשים שמאוד קרובים לראש הממשלה נתניהו. אין בעיה, אבל שזה היה כך. המצב הוא כזה. מעצימים את החשדות, מעצימים את החקירות, מעצימים את הקשר של האנשים לראש הממשלה. מי רגע, מעצים? התקשורת. מעצימים את הקשר לראש הממשלה? מעצימים את הכל. מעצימים את המעורבות. איך אפשר להעצים מעצימים את הקשר של דלפות. דוד? איך אפשר להעצים ולכן, את הקשר של... ולכן, במצב הזה, זה בליץ תקשורתי, שהמטרה שלו להפיל את ראש הממשלה. איך אפשר להעצים את הקשר של עורך הדין דוד שמרון לראש הממשלה בנימין נתניהו? כבר עוד מעט עשו את עורך דין שמרון בתקשורת, מי שישמע, יבוא חדש וישמע, יחשבו ששמרון זה אבא של נתניהו. לא. זה לא המצב. הבן דוד, אנחנו לא מתבלבלים. הוא בן דוד, אפילו בן דוד רחוק, אבל לא כל כך קרוב, אני חושב. ערוץ 2, אמר אברמוביץ', שהוא ההורים והתומים של ערוץ 2 בנושאים האלה. זה מה שהיה בסיור מוחות, אמר מלך על הראש של אברמוביץ'. לא, למה? לא, זה היה ביום שישי בערב. הוא אמר שכנראה שהמעורבות של עורך דין שמעון היא מעורבות אגבית, והתקשורת תגזימה בעניין הזה. אז למה נתניהו הלך על הראש? נתניהו לא לחוץ, אבל הוא חייב להגיב. תראי, אי אפשר לבוא לעשות עלינו בליץ כדי להפיל אותנו. ממש ככה, מעין קשירת קשר להפיל את ראש הממשלה. אתה אומר פה דבר מאוד חמור. קשירת קשר זה עבירה פלילית. זה לא כל דבר, זה עבירה. לא, אתה אומר קשירת קשר. אני לא מתייחס כרגע. אני חושב שיש זה בעיה, אבל אני לא מדבר כרגע על פלילי. אני חושב שפה יש מעורבות כדי להפיל את ראש הממשלה. זה לא בא סתם. מי מעורב? מי? רוב התקשורת. עכשיו, לא תמיד זה קנוניה בין ערוץ לערוץ, אלא זה בתוך הערוץ, או בתוך העיתון, הם מתייחסים. אז אני אתן לך שתי דוגמאות. הדוגמה הניצחת, דוגמה ניצחת ובעייתית, זה מה שהיה בידיעות אחרונות ביום שישי. אתה ראית העמוד הראשי? ראיתי. יפה. עכשיו תראי, מה הם עשו שם? קחי את הדף. שמו שם את כל הטענות כנגד פילבר, שאנחנו יודעים שכשרוצים להאריך מעצר, מגזימים בחשדות ומוסיפים עליהם והכל. 99% בסוף זה הם לא החשדות הסופיים, או הישומים הסופיים. לקחו את הדף הזה, ציטטו את כולו. אחר כך שמו את פילבר למטה, אחר כך שמו תמונה על כל העמוד של נתניהו, שמו כותרות של מאמרים פנימיים, שכל מאמר, כל כותרת מכוונת לנתניהו, ולמטה פרסמו את התגובה של נתניהו, והכל במסגרת אדומה. חייך בו, הרי יש גבול לכל דבר. מספיק כבר עם העניינים האלה, לא, אנחנו לא מטומטמים, ואנחנו יודעים למה זה מכוון, כל הדברים האלה, ולכן... כשאנחנו מגיבים, אתם אומרים, למה אתם לחוצים? מה זאת אומרת? כמו שכותבים עלינו, מדברים, אנחנו גם מדברים כנגד. יש פה מאבק על דעת הקהל, ולכן צריך לבצע את העבודה. אבל זהו, אתם הולכים על הראש של התקשורת, כי התקשורת הולכת על הראש שלנו. לא, מה את אומרת? התקשורת... היא מעצימה את החקירות. אני לא אמרתי, אין לי שום תלונה. המשטרה צריך לחקור, הפרקליטות צריכה לעשות. חברת הכנסת ביטן, תראי, אני... לא בפרשת אלוביץ' ולא בפרשת הצוללות. צוללות, למה צריך להיות לי? למה צריך להיות לי סימן שאלה? שמעתי היום את שר הביטחון משה יעלון, שהוא מתאר מהלך מאוד בעייתי של אישור הפרויקט הזה שנקרא רכש הצוללות, שלא לדבר על אותן ספינות מגן לאסדות הגז, ולפי מה שהוא מתאר, הוא מעל הראש שלו, ראש הממשלה נתניהו, סגר את העסקות האלה. מה, הוא משקר? לא, בין, אני גם לא מעניין אותי מה הוא אומר, אני אגיד לך, אני אסביר לך. כי אם זה נכון שהוא ידע... שהיה רמטכ"ל ושר ביטחון... כי אם זה נכון בזמן אמת שהוא ידע, אז הוא צריך לחקר, לא אנחנו. אם ידעת, למה לא עצרת? למה לא עשית? אז אני אומר לך, מה הוא הסביר בעניין הזה? אז הוא הסכים. מה הוא הסכים? הוא הסכים, הוא לא היה נגד. הוא לא היה נגד, למה? כי הוא היה שר ביטחון ורצה להישאר שר ביטחון. הרי הוא צריך לבוא ולהסביר למה הוא נשאר שר ביטחון, למרות שעשו את מה שעשו לפי טענתו. ואני אומר לך, בוא נלך צעד אחרי צעד. הרי כל... אז למה הוא התפטר? לא התפטר, פיתרו אותו, לא התפטר. הוא היה יכול להיות שר החוץ, למה הוא לא נשאר? שר חוץ הוא לא רצה, כי הוא חשב שהוא נולד להיות שר ביטחון. הרי מה הבעיה עם הרבי אלופים ואלופים שמתמנים שר ביטחון? חושבים שהם, זה התפקיד של חייהם, הם לא רוצים שום דבר אחר. אבל בוא, הוא לא מעניין אותי אז, אבל אני יכול להגיד לך דבר כזה. המשטרה, 8 חודשים חוקרת את הסיפור של הצוללות,
ועדיין היא באותה עמדה שראש הממשלה לא חשוד בשום דבר. עכשיו, למה הוא לא חשוד? כי הכל ממוסמך, כל מה שאומר לך, מה שאומר עכשיו התקשורת יעלון, אין לו שום סימוכין בשום דבר. הם בעצמם אומרים את זה. הם בעצמם אומרים את זה. עכשיו אני... הוציא את הרכש של הצוללות. ממשרד הביטחון, מי שאמורים להיות ממונים על רכש, בטח של בסדרי גודל. תגידי לי, ומה, ומשרד הביטחון לא ידע? לא השתתף בדיונים? הם לא דיווחו לשר? לפי מה שאת אומרת, הם לא דיווחו לשר שלהם שום דבר אם הוא לא ידע כלום. עכשיו, איפה, הרי בנושא של הצוללות, מה, הוא הלך, הקימו צוללת בלגו ושמו אותה במים? הצוללות הן צוללות שהיום פעילות. אלה הצרכים של מערכת הביטחון, ופתאום נתניהו בא עם 9 צוללות. אז אני אסביר לך גם את זה, אין לי בעיה. הצוללות שרוכשים הן צוללות שפעילות היום בישראל. הן צוללות גרמניות מעולות שהצבא רוצה אותן. הוויכוח היחיד שהיה, היה לגבי מספר הצוללות. נתניהו רצה יותר, הביטחון רצה פחות, יודעת למה? לא בגלל שלא צריך, אלא בגלל שיקולי תקציב. עדיף שזה לא יהיה בתקציב הביטחון, לא בתקציב צהל, אלא בתקציבים אחרים. יש לצוללות, למספר צוללות, אין רק הגנה על מדינת ישראל. לא, אבל הייתה גם עמדה מקצועית שלא נוגעת רק לכסף. לא, רק על מספר הצוללות. לא אמרו לא לרכוש את הצוללות הספציפיות האלה. לא אמרו את זה. אף פעם זה לא היה, לא עלה לדיון. מה שעלה לדיון זה מספר הצוללות. נו, זה... אז אוקיי, לראש הממשלה... כמה עולה כל צוללת? לראש הממשלה ולהרבה מאוד גופים... חצי מיליארד אירו? זה כסף גדול? זה לא... אבל אני ואת לא מעורים בעניין. השיקולים לרכישת צוללות ומספרם הם שיקולים אסטרטגיים. הם לא רק... צהל קובע בעניין הזה, וצהל מעדיף לרכוש מטוסי F-35, ולא צוללות. אבל זה תפקיד ראש הממשלה להכריע בעניין. ואומרים לך, החוקרים שאין שום בעיה, למה? כי הם רואים את כל הנערות, הם פתקו אותם, הם הכל ממוסמך. ואתה בטוח שנתניהו לא ייחקר בפרשה הזאת? יעיד, יכול להיות, גם לפידי. לא יעיד, אני חושבת אם הוא לא ייחקר. לא, דעתי לא. גם ללפידית, להעיד אפשר, יכולים לשאול אותו, דיברו איתך, לא דיברו איתך, זה סביר מאוד. בהקשר של לפיד, אז הוא באמת מספר שם את הסיפור על כך, שנתניהו באותה פגישה עם מרקל ועם הגרמנים, אמר להם שהם יכולים למכור את הצוללות, צוללות דומות גם למצרים, וזה לא היה על דעתו של משה יעלון, שר הביטחון. קודם כל נתניהו אומר, זה לא נכון. נתניהו לא יכול לעצור את הגרמנים מלמכור צוללת, אבל בזמנו, כשהיה מורסי נשיא, זה היה עניין ישראלי לא למכור להם. מעבר לזה, אני לא חושב שהוא יכול למנוע מהם למכור צוללות שנותנים אותם בהנחה מאוד גדולה של 30-40%. האמת היא שאת הפרטים האלה בתוך הסכם הרכש אני לא מכירה. אז אני אגיד לך דבר. אני לא יודעת אם אתה מכיר. אני אגיד לך. אבל כנראה שיש לישראל יכולת להטיל וטו. אפשר לשאול את מרקל. אצל הגרמנים כשיש ישיבה הכל ממוסמך, נכון? שאלו אותה. אצלנו לא? לא, זה ישיבה בגרמניה, לא בישראל הייתה. טוב. עכשיו תראי, לגבי העניין של... בזק, שמי, יש גבול לכל דבר, את יודעת מה? תראי, א', משרד המשפטים אומר, לאחר פנייה של מבקר המדינה, שהם בדקו את כל הפעולות וההחלטות של נתניהו בעניין אלוביץ' לפני שהוא חתם על הסדר ניגוד עניינים, ואין שום בעיה עם שום החלטה. אין שם הטבות לבזק, אין שום דבר שנגוע בניגוד עניינים ולא שום דבר, ולכן לא צריך לבטל אף החלטה. זה המשרד המשפטים, גם הם איתנו. זה הדבר ראשון. דבר שני, תראי איך הדברים מתנהלים במדינה. קודם כל, נתחיל מזה שניגוד עניינים על פי החוק זה או נגיעה אישית, משפחתית, קרובה או עסקית. אוקיי? הם עכשיו משרד המשפטים לאט לאט, בניגוד לחוק, הוא מרחיב את המעגל גם לחברויות אישיות. עכשיו, הגישו בגץ. אמר היועץ המשפטי לנתניהו, עזוב, למרי טיין, למה לתת לאנשים לדבר? בוא תחתום על ניגוד עניינים. אמר נתניהו, אני לא מסכים לזה, אני לא חושב שיש לי פה ניגוד עניינים, הוא לא חבר שלי גם, וגם לא צריך ניגוד עניינים כי חבר לא נחשב, אבל הוא חתם מתוך כבוד ליועץ המשפטי לממשלה. אחרי שהוא חתם, אמרתי מתוך כבוד, אחרי שהוא חתם, בא מבקר המדינה, ואומר לו, עכשיו, אם יש לך ניגוד עניינים, אז בוא תסביר לי למה לא אמרת לי, איך הוא יגיד אם הוא לא חשב שיש לו? אחר כך הוא אומר לו, תבטל את ההחלטות הישנות. זה בדיוק העניין, זה בדיוק העניין שמכניס אותו לכלום. מנדלבליט הכשיל אותו? לא הכשיל אותו. מבקר המדינה הכשיל אותו? לא, יש. מבקר המדינה עם כל הכבוד. שראש הממשלה מינה. אז אני מסביר לך את התהליך, זה לא משנה מי מינה. כל אחד עושה את העבודה שלו. התהליך הוא שהפרקליטות והיועץ המשפטי מנסים להרחיב את מעגל ניגוד העניינים. בניגוד למה שכתוב בחוק. והכניס אותו לעניין הזה, שגם חבר נחשב. א', הוא לא חבר שלו, הוא מכר. וב', ראש הממשלה חשב, באותו זמן שהוא חתם, הוא גם נתן הצהרה, שהוא לא מסכים לחוות הדעת, אבל הוא יחתום עליה.
ברגע שהוא חתם עליה, אז ברור שבעבר כשהוא אמר, הוא לא חשב שיש פה ניגוד עניינים, אז על מה יציר? אז יש גבול לכל דבר, ומה פתאום המבקר זורק את הדוח בדיוק באמצע החקירה? מה שאתה אומר שאתה חושב שיש תשובות מאוד טובות לכל אחת... לא רק תשובות, אני חושב שהמערכת מבינה שפה אין מצב שבנושא של אלוביץ' ראש הממשלה יש לו איזה קשר לעניין. וגם אם הוא היה חבר שלו, אין קשר, והוא לא חבר שלו גם. זה הכל. תגיד לי, אתה אומר שהתקשורת רוצה להפיל את ראש הממשלה נתניהו. אנחנו עדיין במשטר דמוקרטי. כן, כן. משטר דמוקרטי מאוד. לאופוזיציה מותר לרצות להחליף את השלטון? אז אני אגיד לך, יוסי ורטר, את יוסי ורטר את מכירה? לפחות הוא היה אדם הגון כדי להגיד את האמת. הוא הופיע בלונדון. אני גם הייתי שם. והוא אמר שם בהרצאה שהם הגיעו למסקנה שאי אפשר להפיל את ראש הממשלה בדרך דמוקרטית, אז הם מבינים שרק דרך חקירות. טוב, אני לא שמעתי את הדברים האלה של יוסי ורטר, אני חושב שהוא כותב מאוד מוערך. והוא ההורים והתומים שלכם, אני לא יודעת שמי זה שלכם. אז הנה, דוגמה של אדם הגון שאומר את האמת. אז הם יגידו שיגידו את האמת, הם רוצים להפיל את ראש הממשלה באמצעים האלה ולא באמצעים אחרים, כי אין להם דרך אחרת. נתמך על ידי העם, כן. רוצים אותו העם, הרעיון זה להפיל אותו בדרך אחרת. כן, ואתה חושב שהתקשורת היא בעניין הזה, מה אני יכול לעשות שרואים את זה על כל, בכל יצרה? עכשיו אני רוצה לשאול אותך על ועדת חוץ וביטחון של הכנסת. כן. חבר הכנסת אראל מרגלית החתים היום 13 חברי כנסת על בקשה לעצור את כל עסקת הרכש של אותן ספינות. איזה ספינות? הספינות ההגנה על להגן על אסדות הגז. כן. בין השאר כן. חתמה על המכתב הזה גם רחל עזריה מכולנו. בסדר. יש סדקים, סדקים בקואליציה? אין שום סדקים, יש לה איזו עמדה אישית מסוימת. הרעיון הזה לבדוק, נכון? דיון בוועדת חוץ וביטחון, נכון? כרגע הוא מבקשים לעצור, אם אני מבינה נכון. מה זה לעצור? זה דיון או לעצור? אין סמכות לוועדת חוץ וביטחון לעצור את זה. אז על מה חתמו? הנה, זה מה שהם כותבים. אל לנו להמשיך לקדם עסקה שנמצאת כרגע בעיצומה של חקירת משטרה, שרק הולכת ומסתעפת, ונוגעת לאנשים הקרובים ביותר לראש הממשלה. מי הקרוב? צ'יינר הוא קרוב לראש הממשלה? לא, אני באמת פעם אחת ולתמיד רוצה להעביר את העניינים. גנור קרוב לראש הממשלה. דוד שמרון. העורך דין של גנור קרוב לראש הממשלה. עורך דין שמרון, אבל גם עורך דין שמרון. גם עורך דין שמרון כבר התקשורת מודע בזה, כנראה מדברים שאמרו להם דרך המשטרה, שהוא הפעילות של הגבית, היא לא קשורה בכלל לעניין הזה. זאת אומרת, זה להעצים עוד הפעם, הרי אנחנו יודעים שאראל מרגלית הוא בעניין הזה שלו, זה אובססיה. הוא נהיה כבר חוקר, שרק הולמס, איך קוראים לו? הוא נהיה כבר חוקר משטרה והכל. אני מאוד מצר על כך שאראל עזר חתמה על זה. תדעת, מביאים לי כל היום לחתום דברים שקשורים לשר האוצר. לא, אני לא מתכוון. הם מביאים לי כל היום לחתום על עצומות נגד שר האוצר, אז אני חותם. לא צריך פה לשתף פעולה עם האופוזיציה. רגע, מי מבקש אותך לחתום? יש כל מיני דברים על דירה שלישית, על מה לא. אני לא ראיתי אותי חותם על זה, ואני מאוד מצר על זה שחתמה. חבר הכנסת דוד ביטן, אנחנו נסתפק בדברים האלה. תודה רבה לך. תודה רבה.